שלום לכולם, מה נשמע? מה קורה? זה בן דוד שלי בשביל מכיר אותו ותכירו. יש לי ערוץ, אני אשים בתיאור את השם של הערוץ שלי. וגם שלי, כי אני צריכה להחליף שם. לא, את לא צריכה. לא, אבל החלפתי כמה פעמים טלפון וזה לא הטלפון שלי בכלל. נכון. זה סרטון על היוטיוב בשביל לא יודע, ובכל מקרה. אתם רואים אותנו הרגע ביוטיוב. טוב, בסדר, עכשיו. יש לדודה שלנו הופעה היום בערב, ואנחנו נצלם לכם גם היום בערב. ואני כבר מוכנה, כן? אני רק שם קופוצ'ון וזהו. אני מוכנה, תודה לאל. מה? פאק, כולם יצאו מבית ספר, שונאי ילדים. למה אתם כולם סנובים פה? מה? טוב, אנחנו בדרך קצת לשלום אוויר ולטיול. זה שנייה בשבילה. אז נתראה שנגיע לאנשהו, אנחנו עדיין מחליטים לאן להגיע. אנחנו חושבים שאולי בעצם כן, אני לא יודע, היא מחליטה, זה ערוץ שלה. אבל בתיאור יש את הערוץ שלי, תעשו סאב וצפו בסרטונים. נכון, עדיף לכם. כי הם סרטונים טורפים, יש לי 400 צפיות כמעט על כל סרטון. טוב, עוד מעט נחזור לכם שנתחיל להגיע למקומות פה, כי אני לא יודעת לאן נלך. טוב, חברים שלנו, אנחנו הגענו קצת לים, כאילו הכנתנו לאן... כאילו כבר הגענו לים הרי, אבל יש לנו עוד קצת דרך להמשיך, אבל נראה לי אנחנו נעשה עוד סיבוב קטן. לא נלך לים. למה? בוא נעשה סיבוב אחר, כאילו. בוא נעשות... אתה אולי דקה. כאילו בסוף כבר הגענו ואנחנו לא רוצים להיות כאילו בים, אז אנחנו בדרך לעוד מקום, כי יש לנו חצי שעה הרי. יש לנו חצי שעה, כאילו צריך לעשות איזה צ'יק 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 צ'יק. כן, אנחנו נלך לטיול כזה, ביער כזה, לא יודעת. טיול קטן כזה. כן, לא כזה גדול. קטן, לא הרבה כזה. לא עכשיו, בואו תשימו עכשיו, זה סרטון של שעה פתאום. הסרטון